כשמגיעים האחים, אחרי שנגמר להם האוכל בארץ ישראל, אז הם כבר משכנעים את יעקב, אומר לו, שמע, חייבים לקחת את בנימין. כי הם סיפרו לו סיפור, ואחד נכתב, ואחד זה, ואמר להם, יש לכם אח בבית, כדי אני רוצה שיאמנו דבריכם, אני רוצה לראות שאתם מדברים אמת, אז אנחנו תביאו אותו, בינתיים לקח את שמעון, זרק אותו בבית סוהר, אמר, עד שאתם לא מביאים לי את האח הקטן, אני לא משחרר אותו, הוא יושב פה בבית סוהר. ואז, אחרי שהצליחו לשכנע אותו, ראובן מדבר, את שני בני תמיד, אם לא אביאנו אליך. אמר לו, טיפש, למה הבנים שלך זה לא הבנים שלי? בניך בניי, כתוב שבני בנים הרי הם כבנים, נכדים זה כמו בנים. מה אתה אומר לי להמית? מה פתאום? עד שבא יהודה ואמר לו, אנוכי הערבנו, מיידי תבקשנו, אם לא אביא אותי ואליך, וחטאתי להביא כל הימים. אמר, יעקב אבינו אמר, אין בעיה, קח אותו. אז הגיע בנימין למצרים, ואז רואה אותו יוסף הצדיק, ואומר לאחים שלו, אז זה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? אמרו לו, כן. אמר לו יוסף כמה מילים. מה אמר לו? אמר לו שלושה מילים חשובות. אלוהים יוכנך בני. זה מה שהוא אמר לו. כל מצווה והסגולה שלה. כיבוד אב ואם, מה אנחנו מקבלים על כיבוד אב ואם? למה אני אריכון ימיך, נכון? על האדמה. אריכות ימים ושנים. צדקה, מה היא עושה? צדקה תציל ממוות. הכנסת אורחים, סגולה לבנים. איזה מצווה צריך לעשות כדי למצוא חן בעיני אנשים? איזה מצווה, הרב מוישה? איזה מצווה צריך לעשות כדי למצוא חן בעיני מישהו? חסד. אומר הישמח ישראל, שימו לב, כדי למצוא חן צריך שפלות. צריך שפלות, צריך להיות בן אדם. הנה, עכשיו אני מסביר לכם. גסות וגאווה זה בטח לא סגולה למציאת חן. גם לא בדרך הטבע. הגאווה יש לה ריח לא טוב. איזה, מה צריך? צריך להיות ענב, שפל וצנוע. זה סגולה למציאת חן. צריך להיות צנוע, צריך להיות שפל, צריך להיות קטן. וזה אומר יוסף לאחים שלו, זה אחיכם הקטן. מה זה הקטן? הוא לא סתם אמר קטן. זה אח שהוא תמיד משפיל את עצמו ומתנהג תמיד בענבה. זה האח הקטן, לא קטן מבחינת גודל, כי באמת בנימין היה אחרון, אבל לא התכוון לזה שהוא האחרון האחים, אלא זה שהוא קטן, שהוא מצניע את עצמו, שהוא ענב, שהוא שקט, כמו אמא שלו רחל. זה אחיכם הקטן? אלוהים יוכנך בני. אמר לו, אם כן, יש לך את הסגולה של מציאת חן. הנה, זה הסגולה. יש לך ככה? אז אתה תמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים. אלוקים יוכנך בני. החן של האדם זה שהוא מקטין את עצמו. אתה רוצה למצוא חן בעיני האנשים? אל תפתח את הפה יותר מדי. שב בשקט, תהיה צנוע, תהיה ענף, כולם יאהבו אותך. כולם יאהבו אותך. האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד. כשרוצים למזוג מהבקבוק לכוס, אי אפשר להחזיק את הכוס באותו גובה עם הבקבוק, נכון? צריך קודם כל להוריד קצת הכוס, והבקבוק צריך להיות קצת גבוה מהכוס כדי למזוג לתוך הכוס, נכון? אי אפשר שהם יהיו באותו גובה. אז אני לא יכול, היין יישפך. אומר הקדוש ברוך הוא, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה העבד שלי, אותו אני רוצה. האיש אשר נמצא, שאתם טוענים שהגביע בידו, הוא יהיה העבד שלי, אותו אני רוצה. זה טוען הקדוש ברוך הוא. למה משה רבנו זכה לתואר הנכסף ביותר בבריאה כולה? שהקדוש ברוך הוא אומר, משה עבדי בכל ביתי נאמן הוא. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא עבד נאמן. איך הוא זכה לתואר הזה, משה רבנו? שום בריאה שבעולם, הקדוש ברוך הוא לא ידע עליה, רק הקדוש ברוך הוא העיד, עבדי בכל ביתי נאמן הוא. אין שום אדם שבעולם שיש לו את התואר הזה. איך משה רבנו קיבל את התואר הזה? למה הוא זכה? אז התורה מעידה אליו, האיש משה ענב מאוד מכל האדם, מכל היוניברס, אשר על פני האדמה. שואל הכלי יקר בתחילת הפרשה, למה שם הוויה נבחר דווקא מהאותיות האלה? למה שם הוויה נבחר דווקא מהאותיות האלה? אומר, כשאר האותיות יש להם מילוי גבוה. א', המילוי שלו, זה למד פי, א', המילוי שלה הוא 130. זה המון. ב', המילוי שלה, מה זה המילוי? אם אני לוקח א', אז איך חושבים א', א', למד, למד פי, נכון? אז יש לנו למד ופי, המילוי שלה, למד ופי כמה זה? זה 80 ו-30, זה 110. ב', יש לנו י' ות' בסוף, זה 410. הרבה, ג', יש לנו י' מ' ולמד, יש לנו פה 80, לא נמוך. ד', המילוי שלה כמה זה? למד ות', כמה זה? 430, גבוה, הכל גבוה. האותיות עם המילוי הכי נמוך, מה הם? זה אותיות שמהם מורכב שם הוויה ברוך הוא. שימו לב, יוד, מה זה שם הוויה? יוד כבבקה. מה יוד יש לנו? מה המילוי שלו?
וו דלת. מה זה וו דלת? וו ודלת זה 6 ו... זה 6 ו-4 זה 10. כלום. ה', מה המילוי שלו? 1. א' בסוף, 1. וו, מה המילוי שלו? 6. מילוי קטן, נמוך, הכל קטן. הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני שפל? אף אתה שפל. אם אתה שפל, אתה שלי. הגבי אשר נמצא בידו, הוא יהיה לי עבד. מי שמשפיל את עצמו, מי שעושה את עצמו קטן, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שלי, אתה כמוני, אותך אני רוצה. אז אתה תהיה, תמצא חן ושכל טוב בין אלוקים ואדם. אז בסגולה למציאת חן, תהיה בשקט, תהיה צנוע, תהיה שקט, תהיה ענב, ואתה תמצא חן בעזרת השם בעיני כל אחד. ושימו לב, זה מציאות. בן אדם שמגיע ומדבר, אף אחד לא יכול, הולכים הצידה, מי זה, מה זה הדבר הזה, שבט, כמה הוא מדבר, כמה זה, ודווקא בן אדם שהוא שקט והוא צנוע וענב, כולם נדבקים אליו. למה זה שורש מידת השם? לכן המילוי של שם השם, זה השם הכי נמוך, בבחינת ענבה.